יהושע רוטשטיין בן ה-21 היה ברכבת בדרכו הבית אחרי שסיים את קורס החופשים. הוא סיים אותו בהצטיינות. הוא בוודאי לא שיער שבאותה נסיעה הוא יציל את חייו של איגור, נוסע שקיבל התקף לב. שלום ליהושע המציל ולאיגור הניצול. שלום לכם, שלום יהושע. יהושע, נתחיל איתך. זה המבחן האולטימטיבי של מי שרוצה להציל חיים. האמנת שהוא יגיע כל כך מהר? ברור שלא. ברור שלא. זה היה בדיוק באותו יום. הייתי בתחנת רכבת בדרך חזרה הביתה. בדיוק באותו יום היה לי את המבחן. מבחן החייאה. וכן, הייתי בתחנת רכבת ברציף, ואז פתאום אני שמעתי בקריזה שביקשו רופא או חובש שיגיע דחוף. אז ישר רצתי, ואז הגעתי, ראיתי את איגור על הרצפה ליד הספסל. לקח לנו כמה שניות, אני הגעתי, הייתה שם כבר רופאה. הגעתי כמה שניות, הבנו שהוא צריך פעולות החייאה, אז מהר מאוד התחלנו, והבאנו גם דפיברילטור של התחנת הרכבת והתחלנו. תאר לנו מה אתם עושים שם, איך אתם בדיוק עובדים להציל את חייו בשטח? כן, אז... דבר ראשון, אנחנו צריכים לזהות את המצב. במקרה של איגור באמת לא היה לו דופק, אז היינו צריכים לבצע פעולות החייאה, שזה כולל עיסויים ודפיברילטור, שזה מאוד חשוב. במזל היה דפיברילטור ברכבת, ממש קרוב. אז חיברנו, הוא קיבל שוק חשמלי, וזה באמת מחזיר לו, מאפס לו את הלב, ומאפשר לו... לחיות. וכבר במקום עצמו אתה מבין שהפעולה הזאת מסתיימת בהצלחה? שהלב חזר לפעום? בעיקרון כן. ולא עדות הידיים בסיטואציה הזאת? אתה לא מאוד מנוסה, רק עכשיו סיימת את הקורס. בטח שרועד. תתאר את ההרגשה. מאוד זה מלחיץ קודם כל. זה גם פעם ראשונה שאתה נתקל בבן אדם... שבאמת צריך עזרה, עזרה לחיות. ובמיוחד בקורס, עם כל התרגולים ועם כל הלימודים, אין שום דבר ששווה לדבר האמיתי. איגור, אתה רוצה לומר משהו ליהושע? שלום ישוע. שלום איגור. שמח לשמוע אותך. ואני, מה שאני יכול לעשות כל הזמן, רק להודות לו. הוא ממש... הציל אותי וממש בלי פחד, בלי עשה את עבודה כמו שצריך, כמו שלימדו אותו. ממש עשה זריס ועשה כל המאמצים. מה אתה זוכר, איגור, ממה שהיה שם? מה אתה זוכר ממה שהיה שם? לא, אני אפילו לא זוכר איך הגעתי לתחנה, האמת. יהושע, הוא האיש שבזכותו היום אתה מדבר איתנו. אתם תשמרו על קשר? הלוואי, כן. אם הוא ירצה, בכיף ובשמחה. יהושע, המסקנה שלך, הקורס הזה הוא בוודאי מבחינתך מהקורסים הכי מתגמלים, משתלמים, שבן אדם יכול לעבור, אה? ברור. זה באמת חשוב. באמת. אני ממליץ לכולם, כל מי שיכול. תתאר לי לקראת סיום את הרגע הזה שאומרים לך שהוא ניצל, שאתה מקבל את הטלפון, את העדכון מבית החולים. איפה זה תופס אותך? זה היה ממש דיווח מהיר. הייתי בתחנת רכבת, וזה היה מאוד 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 משמח. וגם מפתיע. בטובה. ממש מפתיע, היה אישו. כן, יהושע, אגב, תספר קצת על תגובות מחברים במד"א, מבני המשפחה כשהם שמעו על זה. קודם כל, קריאות של כל הכבוד, ועל החשיבות של להציל חיי אדם. שאין דבר יותר חשוב מזה. אוקיי, אני רוצה לאחל לשניכם בריאות טובה, איגור ויהושע. תודה שהצטרפתם אלינו. שעברת עליי והצלחת. בשמחה. טוב, תודה ישוע, תודה לך. תודה לך, איגור. תודה.